רותם, אני דיברתי עם כל הבנות במשרד, כולם אמרו לי שב4 את כבר לא היית פה. לא יודעת מה אמרו, מה לא אמרו. אני יצאתי ב5. רותם, אני הייתי אתמול בדיון אצל המב"ס, ואני ראיתי אותך יוצאת מהש"ג בשעה 4. לא יודעת מה ראית, לא ראית, אני יצאתי ב5. יש פה דוח כניסות ויציאות מהש"ג של אתמול. בבקשה, רותם שפיץ, יציאה 402. לא יודעת מה מופיע בדוח, לא מופיע בדוח. אני יצאתי ב5. לא, זה לא יאמן. זה הסרטון מהמצלמת אבטחה של הש"ג מאתמול. בבקשה. זאת את יוצאת מהש"ג באיזה שעה? 402. לא יודעת מה רואים בסרטון, לא רואים בסרטון. אני יצאתי ב5. אבל שומעים אותך. הנה, תקשיבי טוב. אני, רותם שפיץ, חותרת מהבסיס ב4 ולא ב5, ושהמפקדת דהמש תתחפש לחברים שלה. ביי, מוסקו. לא יודעת מה אמרתי, לא אמרתי. אני יצאתי ב5. אין לי כוח אלייך, אופי. לא יודעת מה...